צריכים משהו? 5 דקות. מאיפה את? באר שבע. כמה זמן בצבא? שנה. אני... שבועיים. טירונות בעד ארבע, יצאתי לגימנים. כבר הספקת. מה זה אתה גדל? חטיבה 560. זה גבר טוני סופרנו? לא מפחד על האוטו שלו. גוואן שקמבר, ראית את זה? יש לו הרמה של כסף בת הכפפות. מאיפה את יודעת? ראיתי שהוא פתח לי את הבניות של הסיגה שלו. תראה בעצמך. תצ'ופר קאבה שאתה רוצה לסבך אותי עם הסופרנס? רק תפתח לרגע ותראה. מאיפה גם הוא מסתובב עם כסף בת הכפפות? אולי זה פרוטקשן? דור ז'וק? אולי קיבל זה הרצח. אני לא מוציא לך. נורא אמין לך. כמה יש לפה נראה לך? אלפי. פה, זה 10-20 אלף רק בסטפה הזאת. יא, תודה. לאן אמרת שאת צריכה? באר שבע. מובי, לא מגיע לשם. לאן אתה מגיע? עדיף שתרדי כאן. תיבי בגילת, נה? אתה יכול לשער. אנשים כמוני יש הרבה אוהבים. חלקם אפילו היו רוצים לראות אותי בגרבו. אז אני מנסה לעשות גם מעשים טובים כדי שאלוהים יהיה לצדי. זה מאכזב להישאר בן אדם, ואז לגלות שדפקו אותך. אז מוציא את כל החשק לעשות מעשים טובים. מה אתה מעדיף? רגליים שבורות או להשאיר לי מזין של כלפיים? שלא נברא, אני שקל. если бы взял, то я тебе нотен лиха лифхор за барулих. По-любому был бы осов шеф. זה אחרת, תשכנע אותי לפתור. תגיד לי מה אתה מסתדר מאחורי אישה? זה מכוער, קבל את זה כמו גבר. אישית הייתי הולך על מזינצ'יק. מהעיקרות שלי עם כמה אנשים שאיבדו מזינצ'יק זה לא כזה סטרשנו. טוב, תוכל להחליט כשנגיע, יש לי ספירט והכל. Вот сука, если хоть этим не врох.
אמרנו שכאלה.